חג הפסח הוא למעשה יום ההולדת של האומה, כאומה. אברהם אבינו נולד בשנת 1948 לבריאת העולם. 500 שנה אחרי זה, 2448 לבריאת העולם, אנחנו יוצאים ממצרים. שמסמל את יום העצמאות שלנו. זהו למעשה יום העצמאות האמיתי שלנו. דעו לכם, מאז אנחנו בני חורין, רבותיי. אנחנו. בטעות חושבים שנהיינו בני חורין בשנת 1948, תשנחת. היינו עצמאים כל הזמן. למה זה יום עצמאות? את העבדות גמרנו במצרים. מאז אנחנו יכול להיות נמצאים תחת רודנות גדולה יותר, קטנה יותר, פעם בפרס, פעם בבבל, פעם אצל הנאצים, פעם אצל הקומוניסטים. אבל אנחנו בני חורין. בן חורין הוא אמיתי שהוא בלב בן חורין. שהוא יודע שיש רק עבדות השם. זאת הזהות שלנו. זאת המציאות האמיתית של עם ישראל בכל מקום שהוא. הוא יודע שאתה בחרתנו מכל העמים. אהבת אותנו. אספר לכם. יהיה יהודי מאוד מאוד חכם. קראו לו היינריך היינה. הוא חי בגרמניה לפני כ-200 שנה. תקופת ההשכלה. הוא התנצר. הוא נחשב המשורר הגרמני מספר 2, אחרי המשורר הלאומי גתה, גאון ועילוי היה. הוא התנצר לא כי הוא האמין בנצרות, הוא בז לה. הוא אמר שזה כרטיס כניסה לחברה המערבית. האמת, בסוף ימיו הוא חזר בתשובה וכתב כמה שירים נהדרים על אביי ורבא, על התלמוד וכדומה. הוא עצמו אמר שמיום שהוא התנצר, ככה הוא כתב ביומן שלו, לא עלה יום אחד של מנוחה. השנים האחרונות שלו הוא שכב במיטה. הוא קרא לה החבר הטוב שלי מיטה, הוא לא יכול לקום. אבל הוא אמר פעם, אומרים שליהודים אין מדינה? כן, לפני 220 שנה אומר את זה. יש להם מדינה. מהי ההגדרה של מדינה? קבוצת אנשים שחיים תחת חוקה, קונסטיטוציה, תחת מערכת חוקים אחת, זאת מדינה. זה לא משנה צבע האור, ולא משנה סוג העיסוק, סוג האינטליגנציה, סוג התרבות, כלום. חיים תחת חוקה. בואו תראו מה קורה אצל היהודים. היהודי בארגנטינה, והיהודי בשוויץ, והיהודי באסיה, והיהודי באירופה, הם כולם חיים תחת קונסטיטוציה אחת. זאת התורה, תחת הספר שלהם שקוראים לו שולחן ערוך. אם כן, יש להם מדינה. מדינה איננה קשורה בגבולות. אמר היינה, היא קשורה במערכת חוקים. כן, רבותיי. בפסח יצאנו מעבדות לחירות. זאת החירות הפנימית שלנו. שפלי רוח, אחוזי רגש נחיתות, שהיו בכל ההיסטוריה, שלא תהיה טעות. גם במצרים 80% לא רצו לצאת. אמרו, טוב לנו כאן. אמרו המצרית הכי תרבותית, הכי מדעית, הכי בכל. מה אנחנו נצא מכאן? למקום אחר לא בא בחשבון. והחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים. 20% רק. העדיפו את החירות על פני העבדות האינטלקטואלית. ממצרים נגאלנו. ובפסח קיבלנו הבנה חדשה על מהות החיים. על ייעוד האדם. אותם אנשים ש...
עכשיו, עכשיו חזרו בתשובה, כל יוצאי מצרים היו חוזרים בתשובה. כי שם הם עבדו אלילים כמו שפירט הנביא יחזקאל, הפסיקו ברית מילה. נמצאים בהבנה שעצמאות היא ערך אחר. היא עצמאות האדם על פני כל המוסכמות.